מכה במלוא עוצמתה את עזה. אנחנו נכה מכה ניצחת באויבים שלנו. זאת המשימה שלנו היום, ואנחנו נחושים מאוד להשיג אותה. אני רואה רחוב כמו נגועה ואנשים לעבודה יום המולכי ותינוקות של בית רבן עם הילקוט שעל גבם ובידיהם תמלכי הדס פורחי. אנחנו נמצאים על הציר מדרום פתאום זה בא מתבהר ולעצמי אני אומר 2, 3, שם, כן. העם בגבכם, סומך עליכם, בטוח ביכולתכם, צאו להתקפה, בהצלחה.